הגדיר אותי, הוא עשה אותי אימא. מצאנו שני דפים שהוא כתב, בואו אני אספר לכם מי זה טל דרור. והוא מילא שני דפים על עצמו, אבל הדבר הראשון שהוא כתב, זה טל הוא ילד שמאוד קשור למשפחה שלו, הוא האח הבכור והוא לוקח את התפקיד הזה מאוד ברצינות. וזה ממש ככה היה. מאז שהוא קטן, כל הקטע של כיבוד הורים, זה היה נר לרגליו, ממש, כיבוד הורים, כיבוד אחים. אמא שלי אומרת שהוא נתן לנו ב-19 שנים שלו, נשיקות וחיבוקים ואהבה, לחיים שלמים, ממש. כל הזמן הוא היה בא ומחבק, וסתם אפילו הייתי מכינה לארוחת ערב חביתה עם מלפפון וקוטג', תודה אימוש, ומחבק, והחיבוקים שלו זה הדבר הכי חסר. הוא היה לו חיבוק עוטף כזה, הוא היה... רואים על הפנים שלו שהוא נשמה גבוהה ושיש בו אהבה בלי סוף. ממש, הוא היה במכינה ושאלו אותם את מי אתם מעריצים, ואנשים אמרו דמויות וכאלה, וטל אמר אני מעריץ את ההורים שלי. תראה, זה מסר שחייבים לשמוע אותו בדור שלנו. אני רואה שבו העולם, ככל שאני יותר מתעמקת ומנציחה את הילדים האלה, אני רואה שבו העולם לקח אותה כזה בפינצטה, ורצה שנלמד מהם, שממש נלמד מהם. ואני אומרת שהקירות היום ברחובות, בתחנות, וזה, הם קירות של אמונה, הם קירות של מוסר, הם קירות של תהיו יותר טובים, מה תיקחו מהילדים האלה? כי תגידי, אני עד 7 באוקטובר לא חלמתי שילדים בדור שלנו כותבים מחברות. ילד בכיתה י"ב שיודע לכתוב לעצמו, אני הבכור, ואני לוקח תפקיד, ואני לוקח אחריות בתפקיד שלי, זה מטורף. זה מטורף. ילד שרואה בהורים שלו דמות להערצה, קודם כל זה מדליה לכם. את יודעת, הרבה הורים הם דמות להערצה, והילדים לצערי לא קולטים את זה, ומחפשים את הדמות להערצה במקומות אחרים. וזה שטל ידע לראות את זה ולומר את זה, לא להתבייש לומר את זה בכל, זה לא תואם דור. נכון, אני יודעת שזה לא תואם דור. אני חושבת שזה מסר שאנחנו חייבים לקחת אותו, כי הם לא הלכו בחינם, הם שירות צבא. ומי ששומע אותנו ויש לו הורים, הוא תחבק אותם, הוא תגיד להם מילה טובה, תגיד להם תודה, כמו שהיא אומרת, על חביתה, על מלפפון. ממש. כל הזמן העריך, לא לקח שום דבר כמובן מאליו. וכשמדברים איתי על הנצחה, אז זה בדיוק זה רק דרך הערכים של טל, כי היו לו המון ערכים. ובאמת זה מה שאני רוצה שיקחו ממנו, את הערכים שלו, את הטוב שלו, את הדברים שהוא עשה, ואני גם עושה הרצאות. מזמינים אותי לצבא, מכינות, לבתי ספר, ואני עושה הרצאות עליו, ואני אומרת לילדים, לכו היום הביתה, תגידו מילה טובה לאמא, תתקשרו לסבתא, תגידו לה שאתם אוהבים אותה. וחוץ מאהבת המשפחה, הוא היה באמת חיבור מטורף אלינו. הוא היה ילד מאוד מאוד חכם, מבריק, באמת. הוא היה לומד הכל, היה לו ידע על הכל. כל פעם הייתי אומרת לו, מאיפה אתה יודע את זה? מתי הספקת ללמוד את זה? והוא היה מצטיין, בכל מקום שהוא הלך הוא היה מצטיין, אם זה בבית ספר ואחר כך במכינה ובצבא, והוא היה בתוכניות מצוינות מגיל 0, ממש, הוא היה בגן בתוכניות מצוינות וביסודי בכיתות של אופק, ואחר כך בחטיבה במופת, והוא היה בליד, שזה פרויקט כזה גם כן של מנהיגים צעירים, שמאוד קשה להתקבל אליו. מה היה חלום החיים שלו? והוא מאוד רצה להיות, הוא מאוד אהב פיזיקה ומתמטיקה, מאוד מאוד אהב פיזיקה ומתמטיקה, זה ממש, הייתי יושבת בבית ושומעת אותו, שומע סרטונים ביוטיוב, והייתי אומרת לו, מה זה, לא הייתי מבינה מילה. ואז הוא היה אומר לי, לא סתם זה אינטגרל בפיזיקה, הוא היה לומד על אינטגרל בפיזיקה. ובכלל לא ידעתי שיש אינטגרלים בפיזיקה, חשבתי שאינטגרלים זה רק במתמטיקה. והוא מאוד מאוד רצה, אני עובדת בתעשיות הביטחוניות, ולפעמים כשהיה זומים עם המהנדסים, הוא היה יושב לידי וממש מקשיב, והייתי אומרת לו אחר כך, מה הבנת? אני בקושי מבינה מה הם מדברים, מה הבנת? והוא אומר לי, לא אמא, זה מעניין, אני הבנתי. כאילו הוא היה מבין, והוא מאוד רצה לעשות משהו משמעותי בקטע הזה, הוא רצה להיות מדען טילים, הוא רצה לעבוד בנאסא, ואז כזה שאמרתי לו, טל, אתה יודע, זה מאוד קשה להגיע עד לנאסא וזה וזה, ואז
אני בטוחה שאם הוא רוצה באמת להגיע לנאסא, הוא מגיע לנאסא. ואז הוא אמר לי, טוב, אם לא בנאסא, אז לפחות ברפאל, אבל אני כן רוצה לעשות משהו שהוא משמעותי ככה מבחינה ביטחונית. הוא מאוד מאוד אהב את העם ואת המדינה ואת מה שקורה פה, היה מאוד מעורב בהכל. והרבה פעמים שהילדים הם מאוד מאוד חכמים, כי הוא באמת היה ילד חכם בצורה בלתי רגילה, זה הרבה פעמים בא על חשבון הפן החברתי ועל חשבון כישורים חברתיים, ואצל טל זה היה גם וגם, זאת אומרת גם היה לו את השכל החריף והידע על המון המון נושאים, ושהיה אפשר לדבר איתו על הכל ובגובה העיניים, אבל גם הוא היה ילד מאוד קריזמטי, מלא חברים, תמיד היה לו, כאילו הייתה לו חברות, בנות זוג לתקופות ארוכות, הוא היה ילד שמאוד אהב ספורט, היה מנהיג כזה טבעי, היה סוחף אחריו אנשים, היה לו סנטר מאוד מאוד חזק, הוא היה יודע, נגיד הוא לא היה שותה, כל החברים שלו היו שותים, הוא כמעט בכלל לא היה שותה, וזה לא עניין אותו שכולם עושים את זה, אני לא, זה ממנו. אני שותה יותר ממה שהוא שתה, והוא כאילו ידע לעמוד כזה על העקרונות שלו, והרבה פעמים הוא היה גם יודע להסביר את העקרונות שלו ולסחוף אנשים אחריו, והוא תמיד ראה את החלש, תמיד היה אכפת לו ממה קורה בסביבה, ודווקא מתוך הכוח והקריזמה שלו, ושהוא היה מקובל ודומיננטי וחזק חברתית, הוא הציל ילדים מחרם מגיל מאוד מאוד קטן, כאילו תמיד היה רואה אנשים ברחוב כאלה, והיה מרחם עליהם, היה אומר לי, אמא תראי את זה, איזה מסכן, איזה פה, איזה שם. ואז ביסודי הייתה ילדה שהיה לה קצת קשיים חברתיים, הבנות לא עשו לה חיים קלים, זה היה בסביבות כיתה ג' אני חושבת, או משהו כזה, שהוא ממש זיהה את זה, הוא היה כזה חנון כזה קטן עם משקפיים וזה, אבל הוא היה ילד מאוד מאוד דומיננטי, כאילו הוא היה, איך הגננת שלו בגן אמרה לי, או שהוא יהיה ראש ממשלה, או שהוא יהיה ראש ארגון פשע. כי היה לו, זה בסוף אותם כישורים, כאילו אתה צריך, היה לו את החריפות הזאת, הוא ידע לסחוף אחריו אנשים או לפה או לפה, והוא היה שובב, הוא לא היה ילד כזה. הוא היה נראה חנון על, אבל הוא היה ילד שובב כזה שמאוד אוהב אקשן. והוא ראה את הילדה הזאת שקשה לה, והוא היה מזמין אותה אלינו הביתה, ואני זוכרת שהיה בית מארח, אז הוא הלך למורה ואמר לה, אני רוצה שהיא תהיה בבית שלי, שאנחנו נארח אותה, והוא לקח אותה לסרט, והוא היה מעודד אותה המון, יש לי תכתובות שלמות של וואטסאפים ביניהם, שהוא היה מעודד אותה, והייתה מספרת לו כמה קשה לה, והוא היה ממש מחזק אותה, והיא כתבה לו בכיתה ג' או ד', אני ממש מודה לך על הביטחון שאתה נותן לי. כאילו יש לי את ההודעה הזאת של, זה לא רק היה בבית ספר, זה תמיד לראות את החלש, זה תמיד, הוא סיפר לי בחודשיים בערך לפני שהוא נהרג, אז הוא סיפר לי שהוא חזר הביתה בבסיס, ואז הוא ראה בתחנה המרכזית בבאר שבע הומלס שביקש כסף, ואנחנו כשאנחנו רואים הומלס, אז במקרה הטוב נזרוק לו איזה 20 שקל, ובמקרה הסביר אנחנו נחלוף על פניו ולא נעשה כלום, כי נרתעים, כי מפחדים, כי לא יודעת מה. וטל אמר לו, אני לא אתן לך כסף, אבל אני עכשיו מזמין אותך לארוחה, אבל אני יושב איתך ומדבר איתך, והוא לקח אותו למקדונלדס וקנה לשניהם ארוחה וישב איתו ושוחח איתו, ואותו הומלס אמר לו, אני לא דיברתי עם בן אדם מבוגר 3 חודשים. וטל ממש זיהה את זה, שאותו קבצן היה זקוק למילה טובה, למישהו שיכול לדבר איתו בגובה העיניים. וכשהוא סיפר לי את זה, אני באמת הייתי בשוק, כאילו אני אמרתי לו, טל, איפה זה בא? לא יודעת, אני באמת לא יודעת. אני מנסה לחשוב. הוא תמיד ראה את החלש. הוא ילד. לראות ראייה כזאת, זה לא הגיוני. וגם בדברים הקטנים של לקום לקשיש באוטובוס, לעזור לזקנה, הייתה אצלי מישהי בשבעה, שבאה ואמרה לי, הוא היה עוזר לי לסחוב את הסלים, והייתי אומרת לו, לא צריך, אני מסתדרת, והוא לא שואל אותה, היה לוקח לה את הסלים, ועד הבית. ולהרים דברים מהרצפה, ולקחת, לעזור לקשישים לחצות את הכביש, סיפרו לי במכינה, והוא תרם לעזר מציון, היה לו הוראת קבע, לאיזה ילד יש הוראת קבע לעזר מציון? חייל, כשהוא היה חייל, הוא עשה הוראת קבע. סיפרתם את זה לעזר מציון? לא.
הם פנו אליו בקניון, ומישהי ניסתה לשכנע אותו לעשות זה, והוא מיד אמר לה כן. ומלא מלא סיפורים. בא אליי איזשהו ילד בשבעה, בן 14 או משהו כזה, 15, שסיפר לי שהוא היה רואה טל בחדר כושר, וטל היה מסביר לו על המכשירים, ומתאמן איתו וזה, ואז הוא כזה מסתכל אליי, והעיניים שלו ככה נוצצות, והוא אומר לי, את יודעת? הוא אמר לי שהוא מאמין בי. ואני אומרת, בשביל טל זה היה להגיד 3 מילים, אני מאמין בך. אבל בשביל הילד הזה, זה כאילו, אני ראיתי בעיניים שלו כמה זה היה, והוא אמר לי, יש לו דרך לחזור לבית שלו בדרך מסוימת, אבל הוא אמר לי, אני תמיד חוזר דרך הבית שלכם, כי אולי אני אראה את טל. ובשביל באמת ילד קטן כזה, לא יודעת, זה כל כך מילה אותי. איך ההרגשה שלך כאימא? לשמוע את כל הסיפורים על היום הבן הנדיר שלך? גאווה מטורפת. אני באמת, אומרים לי זה החינוך שלכם, אני מרגישה שהילדים שלי הם גרסה משודרגת הרבה יותר שלנו, וגאווה וגם כאב מאוד גדול, שכמה העולם הפסיד, כמה צריך אנשים כאלה פה במדינה שלנו ובעם שלנו, ואנחנו רואים את כל מה שקורה פה, וכמה אנחנו חושבים שכל אחד חושב רק על עצמו, ואני רואה את הדור הזה, איזה דור ואיזה אנשים אנחנו פספסנו פה, וכמה עבדות קשות וכמה החמצה יש של האנשים האלה שהיו יכולים לעשות את העולם הרבה יותר טוב, והם כבר לא איתנו פה עכשיו. ומה את רוצה לדבר בקולו של טל? מה מסר לומר לעולם? כאילו, באמת, תעשו טוב, תעשו טוב, באמת, תעשו טוב, אל תסתכלו רק על עצמכם, יש פה עולם ומלואו, תהיו ערניים לסביבה, תסתכלו אם יש, אני גם לוקחת את זה על עצמי, לא להיות מרוכזים בעצמנו כל הזמן, להיות אכפתים, באמת, לעשות טוב, גם לאהוב את המשפחה, וגם לאהוב את האנשים שסביבנו, וגם לאהוב את המדינה, ואת האנשים שיש פה, ואת העם שלנו. לחפש את הטוב בכל אחד. לחפש את הטוב. אני חושבת שמה שמאוד מאוד מאפיין את טל, כל מה שאני ככה קוראת עליו, מה אנשים כותבים עליו, וזה הבסיס אולי לכל הדברים היפים שאנחנו רואים סביבו, זה שהוא בכל דבר חיפש את הטוב, גם בהומלס, גם בחברה בכיתה ג', גם בחברים בצבא, גם במורים. ברגע שהוא רואים את הטוב בבן אדם, למה שהוא יפריע למורה? הוא יישב וילמד, כי הוא רואה את הטוב, הוא רואה את הטוב בלמידה, הוא רואה את הטוב בעזרה, הוא רואה את הטוב בפסקן, הוא רואה בכל אחת הנקודה הטובה, ואני חושבת שאנחנו חייבים לגיבורים האלה לקחת מהם את הדבר הזה וללמוד אותו ולהטמיע אותו בתוכנו. בן אדם נפטר, אז הגוף שלו יורד למטה, הנשמה שלו עולה למעלה, וכל הכוחות שלו נשארים למי שנשארים פה בעולם, ואפשר לתפוס אותם. אפשר לתפוס ולאמץ אותם, ולקחת אותם כחלק מזה. ואם מישהו שומע אותם עכשיו, ואומר לעצמו, איזה ילד היה טל, תדע שטל השאיר פה את הכוח הזה, והוא הכי ישמח בעולם, שפשוט נשתמש בכוח הזה עכשיו, ואם הוא יראה מלמעלה, איזה נער, ילד, שרואה את החבר שלו, שרואה את ההורים שלו, שרואה מישהו מסכן ברחוב ומתייחס אליו, ואומר לו מילה טובה, שרואה ילד בחדר כושר ואומר לו אני מאמין בך, אני חושבת שזה יעשה לו נחת שם. אנחנו רוצים אותו פה, אבל הוא לא פה, אז לפחות באמת שהרוח שלו תמשיך, והמסרים שלו והערכים שלו, ובאמת אני יוצאת מההרצאות ואני מספרת עליו, ואז אנשים באים אליי ואומרים לי אני לוקח לעצמי, ובשבילי זה הכל, זה כאילו טל ממשיך, אומרים אדם חי עד אחרון זוכריו. אז אם אותו אחד ששמע את ההרצאה, או שאני מספרת על טל, ועכשיו יתחיל לקום לקשישים באוטובוס, וכל פעם מחדש הוא יזכר בטל, אז טל חי בלבבות, ובסוף זה מה שנשאר לנו. מה נשאר לנו? באמת רק להעביר את כל הטוב הזה הלאה. באמת הבאתי לך גם שזה נורא חשוב, אני רואה שיש להם דיסקית על המצבה, אז אני רואה שבאנליטיקס שמלא שורפים, אני פשוט רואה, תסתכלי אצלו בחלקה, יש כמה שמבורקדים,
אתה רואה באנליטיקס מלא שסורקים אותם. כן? אני תמיד יודעת, יפה. קבוצות גדולות, מגיעות קבוצות גדולות, כאילו פתאום ואז רואה מלא? כן, את רואה שמלא אנשים סרקו, וחשוב שאנשים יקחו את המסר הזה, וילמדו ממנו,